הגענו. העניין של... אנחנו נמצאים בעניין של המילה. כן. אז מרן כותב שמילה שלא בזמנה, לא דוחה לא את שבת ולא את יום טוב. מילה שלא בזמנה, לא דוחה לא את שבת ולא את יום טוב. מה זה מילה שלא בזמנה? למשל, הילד הזה היה חולה, אז לא מעלו אותו בזמן, אז לא מעלים אותו בשבת, מעלים אותו באמצע השבוע. השאלה הגדולה, האם מותר למול ילד כזה מיום חמישי ושישי? אם זה בזמנו, אז בזמנו. אבל שזה לא בזמנו, וחמישי ושישי זה הימים האלה שיש חשש שהוא לא ירגיש טוב ויחלו עליו שבת. אז נמול אותו ביום ראשון שאחרי זה, כדי שעד שלושה ימים, כמו שכתוב שם, שהילדים שעושים להם את הבריתות האלה, הם חולים. זה תלוי איזה מצב הם נמצאים. אז יש בזה מחלוקת, יש אומרים מה יש בזה. חמישי, שישי, רובם בסוף יש להם רפואה והכל טוב. יש כאלה שאומרים שלא. אבל למעשה אפשר להקל. אפשר לעשות מילה, או גם בחמישי, או גם בשישי, אפילו שלא בזמנה. כן. על זה דיברנו אתמול. אמרנו אתמול שאם יש מצב של חילול שבת, אז אנחנו נודיע להם בלי נדר שהברית יהיה ביום ראשון. כל הציבור יבוא ביום ראשון, כך שזה יהיה הברית. כמובן שאנחנו נעשה את הברית בשבת, הם לא ידעו מזה. ואז שאם שאלו אותנו, אנחנו נגיד להם שבסוף המוהל החליט שהזמן הוא בשבת ועשינו מהר, אסור לעבור את הזמן. ובינתיים הם לא חילו שבת. ככה נרוויח. אי אפשר, אי אפשר לדחות את הברית. מה זה אי אפשר? למה אי אפשר? יש מצבים שהם לא יוכלו לשקר, לא יוכלו לשקר. יכולים לשקר תמיד. אם הכל תלוי בהורים, אם ההורים האלה צדיקים וירא שמיים, ונכון שההורים שלהם לא כל כך שומרים מצוות, ואכפת לאבא ולאמא של הילד הזה משבת, אז הם יעשו את זה. אבל אם אכפת לאמא מהכבוד של אבא שלה, אבל מישהו לא שומר מצוות ומהכבוד של אמא שלה, אז זה הבעיה הכי גדולה שמתחילה פה עכשיו. וזה אחד הבעיות שיש לנו, שאנשים שהם בעלי תשובה, אז הם פתאום כן מתייחסים לאותם הורים, לא שאנחנו נזלזל בהם, לא מזלזלים בהם, אבל לא נוריד את התורה בשבילם, והם נותנים כמה שקלים, אז הם יקנו אותנו בשקלים שלהם, וזה דרך לא נכונה. הרבה אנשים שהם חזקים, אז מה הם נותנים להם ההורים כסף? הכסף לא יקנה אותנו ולא את התורה. עכשיו סתם אני אומר לכם, אין מצב שדוחים את הברית, רק אם הבן אדם חולה. אז זה לא להלכה ולמעשה. זה לא להלכה ולמעשה. הנה אומר שהרב, אני קראנו את זה אתמול, אמרנו את זה אתמול כבר, אני אקרא לכם אם אתה רוצה, לא דוחים את הברית בשום פנים ואופן, רק מסובבים את העניינים, כדי שאותם אלה לא יקלטו את המערכת, זהו זה. הבנת? לא... גם הנקודה, הנקודה שגם ההורים של הילד הוא לא איזה... אז זה הבעיה, הנה חינם. הוא חפיף ניקים, הוא מאוד מאוד חפיף. כן, אז זה... כולם בשבת. אז זהו, אז אומר הרב יביע... אומר הרב יביע, אומר, שאם כולם הסכימו, שהתינוק יהיה בחילול שבת, וההורים ובני המשפחה יחללו שבת, וכל רעש גדול, ידחו ליום ראשון וגמרנו. מסתכלים על העניין הזה. כן? אז יקלו את הברית, יעשו אותה יום ראשון והכל. זה הבעיה, אתה מבין? במקרים כאלה הם מקילים, מקרים כאלה הם שונים. אבל זה פוגע בשבת? מה? אני חושב את הקשת שיהיה לו זמן בשבת. כן. והבעל אמר בראשון, כדי... מתעקשת שזה יהיה בשבת, אז שתעשה יד אחת עם... עם בעלה בהסכמה, שלא אומרים למשפחה כלום, מסובבים את המשפחה, אומרים להם סיפורים אחרים. זהו, הם לא רוצים. אני יודע מה הם רוצים. האישה רוצה שהברית תהיה בשבת, והיא רוצה שאבא שלה גם יבוא, והוא לא שומר מצוות. בדיוק ככה, כן? אז האישה הזאת צריכה ללכת... מה? כן, אבל האישה הזאת צריכים לקחת, תגיד, צריך לספר לה שיעשו ביום ראשון, מתעקשת על שבת? לא, לא מתעקשת על שבת. למרות שלום בית. למרות שלום בית, מה, בשביל שלום בית, אם אישה אומרת אני לא רוצה לטבול, יגידו שלום בית, אז מה, לא ייתנו להגיד, אל תטבלי. אז זה אותו דבר, מה, זה חילול שבת, זה קריטות, זה קריטות, זה אותו דבר, אותו עניין, מה. אין דברים כאלה. אדם צריך לדעת, בפרט עכשיו, שהמצב של השבת מתחיל להיחלש, יש כל מיני ראשי עיריות שהם הולכים לעשות אוטובוסים בשבת, אז אנחנו חייבים להתחזק. כולנו, כל אחד ואחד. מבטל מצוות עשה, אבל לא. מה זה? זה שלא עושים בזמן. נכון, מבטל מצוות עשה למי? לילד הזה. לאבא לא בטוח, לילד יותר. הילד? בסדר, הילד הזה חייב איזה מצווה. המצווה הזו הוא חייב בזמן.
המצווה הזו כן חייב, עובדה שהוא ביום השמיני, זה המצווה היחידה שהוא חייב בה. לא משנה, אבל אם יהיה חילולי שבת לעוד עשרות אנשים, מי צריך את זה? לא נסתבך עם זה, אתה מבין? מי אמר להם לבוא בשבת? אה, מי? אתה מזמין אותם ואתה אומר להם מי אמר להם לבוא? לא, אתה מודיע להם, בוא, לך איתי. אתה מודיע להם, הם לא יבואו, אה? לא יבואו, אה? לא, תגיד לו, מה נעשה? לא נעשה את זה. לדאוג להורים שלו, להביא אותם אצלו לבית, ושם... לא ההורים, אבל יש גם דודים. כל דוד נותן 2,000 שקל מתנה לברית, הוא אומר, אני עוזר לבחור ישיבה המסכן הזה, שאין לו מה לאכול, הוא נותן לו 2,000 שקל, והוא יבוא עם האוטו שלו בשבת, ויביא את הכסף גם. אתה מבין? זה הבעיה הגדולה. זה, אני אגיד לך משהו חזק מאוד. למה אנחנו שלנו את הבעיה הזאת? כיוון שאנחנו שטחיים. אתה יודע מה זה שטחיים? שטחיים זה בן אדם שהוא, תעביר, תברח, תסגור. בגלל זה אנחנו ככה נראים. אם היינו עומדים על הדת, חזק מאוד, אין דבר כזה, אז הכל היה בסדר. אבל אנחנו לא עומדים על הדת. אדם יכול, אדם בעל תשובה, יכול לחזר בתשובה, הוא ואשתו צדיקים גרים בשכונות החרדיות, הוא הולך להורים שלו למשל, לביקור, ההורים שלו מדליקים טלוויזיה, או מראים את המחשב הזה, המקולקל הזה, האייפון הזה. הסבא אומר לנכד, בוא תראה משהו מעניין. בוא תראה את האדמו"ר מסטמר שהגיע לארץ. זה מתחיל מהאדמו"ר מסטמר, וזה מגיע, אתה יודע, למקומות אחרים. אבל אדם שהוא חזק אומר לו, אבא, אדוני נכבד, את הדברים האלה, אל תראה לילדים שלי, תראה את זה לעצמך. איך שפותחים את זה? אתה מבין? זה הנקודה, פה הנקודה שלנו. אם האדם הוא חזק, אז לא יהיה לו שום נזק. זה תלוי בבעל והאישה ביחד, לפעמים אתה חזק מאוד והאישה לא חזקה מספיק, אז אתה גם נופל בדרך. אבל צריך ששניהם יהיו חזקים ויראי שמיים בתכלית. ואין שינויים, אין פשרנויות בתורה. בתורה אי אפשר להתפשר, אתה יכול להתפשר בכל דבר שאתה רוצה. פשר בתורה? אתה תפסיד רק. מה? כל ההלכות האלה זה הלכות של פשרנות. אם אדם לא פשרן, לא צריך את ההלכות האלה בכלל. התורה, הפוסקים מלמדים אותך, תסובב את המערכת כדי שלא יהיה קטטות. זה כל העניין, מלמדים אותך איך לסובב את העניין. תגיד להם כן, הברית ביום ראשון, ילד חולה. הילד של מישהו אחר, לא הילד הזה, כן? ותעשה את הברית בשבת, ובסוף תגיד שהמוהל אמר שהוא בריא ושלם, תעשה ברית. מה נהיה? אני פעם ישבתי על יד בן אדם אחד. תעשה להם מסיבה ביום ראשון. הם לא רוצים מסיבה, מה? לא, יעשה להם מסיבה ביום ראשון, להביא את הילד וכאילו חותכים. כאילו, אז זה בסדר. גם זה אפשר. כאילו, אתה יודע, היה בן אדם אחד ישב על ידי בכולל, הוא מקבל טלפון. זה היה 20 דקות לפני השקיעה. הוא מקבל טלפון שעכשיו המוהל אמר שאפשר לעשות ברית עכשיו, יום השמיני. אבל הבן שלו גר בביתר, הוא נמצא בירושלים. הוא לא היה בברית. הוא יצא מיד לנסיעה. והוא יגיע אחר כך. תגיד לסבא, תחכה לסבא, עוד 10 דקות, מה יש? תעשה מחר. איך יפסיק לחכות לסבא? לא יספיקו. שקיעה. לא, אז עזוב אותך מהשקיעה, תעשה מחר, כבוד של כולם. זה פשרנות, זה מרחנות, זה שטעי. אני ככה, עזוב, מה אמרו, אמרו, אלא, תעביר. זה הנהגה לא נכונה. הנהגה נכונה זה הנהגה חזקה. מאוד. בגלל שאנחנו לא כך חזקים, אז יש לנו את כל הדברים הללו. את כל ה... למה אליאנס השתלט על הציבור הספרדי? בגלל השטחיות הזאת. אתה מבין? ככה וככה, כן אפשר לפשר בצורה הזאת, אפשר להקל כאן, אפשר להקל כאן, אפשר... לא מדבר עכשיו על הלכה, מדבר בענייני השקפה. אבל הציבור שהוא חזק, הוא לא מפחד. זה הדין, זה ההלכה, ככה מנהג, לא משנים אותו. לא, בוא נעקור את המנהג הזה. זה לא צריך את ההנהגות האלה, לא צריך... אתה מפסיד, מבין? אחר כך אנחנו מפסידים הרבה דברים. בסוף קם אחד ואומר לך שאני הולך לעשות את התחבורה בשבת. מאיך מגיעים לדבר כזה? אתה יודע מה שיכול להביא דבר כזה? זה יכול להביא רק מלחמות, דבר כזה. פעם אני זוכר, הספרתי לכם את זה. שאלתי פעם את הרב כדורי, אז היה פיגועים, פוצצים אוטובוסים בירושלים. אמרתי לו, מתי יפסיק הוא הפיגועים? אמר שיפסיקו לחלל שבת בפרסיה. הוא אומר, תדע לך, שאלול שבת, הוא מביא את כל הנזקים. אתה מבין? לא, מה תעשה? אדם צריך ללכת, לראות מה איתם, מה האנשים האלה שיש להם כזאת תאווה לעקור את השבת, לעקור את הדת בשלמותה, לעקור את הכל. זה תאווה שיש להם אדירה מאוד. אתה לא מבין את זה, איך זה הולך. קשה מאוד. אז מה הדברים שאנחנו צריכים לעשות? להתחזק יותר בשמירת שבת. לא לחפש כולות, לפני שאתה יכול להקל. לא לחפש כולות, להחמיר. למה להחמיר? שבת, כי כבר אתה רואה שהיא חלושה בעיני הציבור.
הם לא מבינים מה זה שבת. אז אתה תעשה חיזוק, אז הוא יתעורר בכוח החיזוק שלך. כי שבת טובה את אלבונה, היא לא מבטרת. אף אחד. מי שפגע בשבת, מגיע הזמן שלו. והוא נענש. מה בורא יתברך? מה שבת? אנחנו לא יודעים, אנחנו אנשים פשוטים, נמצאים בצד, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. רק אנחנו צריכים להתחזק, כל אחד ואחד יותר יוסיף בהלכות שבת. יתחיל מהשבת הזאת, ועזרת השם, יתחיל ללמוד הלכות שבת על הסדר. כמה שאנחנו למדנו, אנחנו צריכים לחזור על זה גם, אני יודע מה, מה צריך. אז אתה אומר להקל לברית מילה, להקל פה, להקל שם. היה אחד, הלך הביא... יש לה כזה המצב, יש מצב של אנשים חילוניים, מה אתה עושה? ותר עליהם! ותר עליהם מפה, אתה יודע. אני מוותר עליהם, הם לא מוותרים על עצמם, מה זה תוותר? ותר, תגיד להם אין ברית, אין כלום, אל תגיד להם שום דבר. ברית ביום שני הבא, נגמר, אין שום דבר. לא בשבת. תגיד להם, אתה תעשה בזמן. אני לא, אבל האנשים שיש להם ילד... אז אני אומר לך, לא, הם לא. לא דיברו על חילונים. לא דיברו על חילונים כאלה. לא הבנת, אני לא דיברתי על החילונים כאלה, כאלה בטח שנצא להם ביום ראשון. דיברנו על אנשים חרדים שהם בשביל הכסף מוכנים למרוח את התורה, זה עליהם אני מדבר. על החילונים מה יש לעשות איתם? אתה מבין? אם היו חרדים, ודאי, חילונים מה אתה עשית איתם? חרדים, זה ראש המים, אלה. ופתאום הירד שם שלהם יורד לבור, למה? הדוד אמר שאם הוא יבוא, ישים 3,000 שקל, אז מה? אז תזמין אותו, הוא יבוא בשעת, יבוא, העיקר הביא את החבילה, ככה זה, זה המכה שלנו. וזה הוא צריך לדעת. אז אגב הוא יביא את החבילה בשבת? לא, אל תדאג, את החבילה הוא לא יביא בשבת. הוא לא תדאג, הוא יביא את החבילה ביום אחר, הוא יפקיד לו לחשבון, אל תדאג. העיקר שהוא יבוא ויהיה שם, והוא יבוא עם... היה פעם איזה יהודי אחד, שאל אותי בשבת עצמה, שבת עצמה שאל אותי. אמר לי, עכשיו דוד שלו עשה פה הזכרה, הוא אמר לו, תעשה סיום מסכת. ההשכרה וסיום מסכת, אמר בסדר, הכין סיום מסכת, עשה, למד כל החודש, שילם לו הדוד הזה כסף. הוא לא כל כך שמר מצוות, אבל הוא לא חשב שהוא יבוא ביום שבת, הוא אמר לו כבר שהוא יבוא להתארח אצל אבא שלו ביום שישי, אצל אבא של הבחור הזה, זה הדוד שלו, והוא יבוא בשבת, ההשכרה והכל. טוב, בוא נודע לו, ביום שבת בבוקר הבן אדם יגיע עם הרכב ועם כל האוכל. נו, עכשיו מה תעשה? מותר לאכול, נכון? לא, אוכל לא בושל. כל מיני, כן, בורקסים, עוגות. אין מה עשייה קודש, מותר? אין מה, זה מותר. אבל מה צריכים לעשות? לא לאכול. למה? הבאת בשבת קבל עונש. לחנך אותך, לא את האוכל אני מחנך. אתה מבין? אתה מבין? אתה מחנך אותו. אבל אם לא, תגיד לו, הוא הביא את האוויר, מה הוא יגיד, תראה את החרדים האלה מורחים. האדם הולך לחתונה, לאיזה שמחה הוא הולך. גם זה מצוין. הולך לאיזה שמחה, לאיזה חתונה, והכל החתונה מעורבת. אז מה הוא עושה? אמרו לו, לא, אנחנו נשים אתכם בגטו ורשה שם בצד, אתם בפנים שם תשבו, תאכלו מנות כשרות. אסור ללכת לחתונה כזו בכלל, אסור. של מה? אפילו להגיד מזל טוב לא מגיע לאנשים האלה. אם אתה לא מכבד אותי איך שאני, גם אני לא מכבד אותך איך שאתה. אתה מבין? אם אתה לא מכבד אותי איך שאני, למה אני אכבד אותך איך שאתה? למה? לא, תבוא לחתונה שלי עם כל הערומים, עם כל הפריצות ועם הכל, ותגיד לי מזל טוב, למה? מה קרה? לא, אבל הוא בחתונה שלך נתן לך סרום. זהו זה. זה הפשרה. אני ראיתי פעם איזה אברך אחד. איך התפעלתי ממנו. ממש התפעלתי ממנו. חלקו בכולל שם, לכבוד חג הפסח, כל אחד ארגז עופות. אז האברך הזה אמר שהוא לא לוקח את ארגז עופות. טוב, הוא לא לקח את ארגז עופות, הוא רוצה לקח את ארגז עופות וזרוק אותו לפח הזבל. אז אמר לו מישהו, למה אתה זורק לפח? אתה אומר, אני לא אוכל את ההכשר הזה. אמר לו, בסדר, אל תאכל את ההכשר הזה. תן לי, אומר, תראה, תחתום לי פה. חתימה. ככה הוא אמר לו. אני כבר מתפעלתי ממנו, מהישרות שלהם. חתום לי חתימה שכל מה שאתה אוכל, כל הגיהנם שיש, זה עליך ועל צווחה, ואני, אין לי שום אחריות בדבר הזה. הוא חתם לו, הוא נתן לו את זה. אמר לו אחר כך מה, אומר, תשמע, אני לא בא לפסול אותך, אתה יושב על ידי בכולל, אתה ירא שמיים, הכל טוב. זה יגיד לך דבר אחד, אני יש לי ישרות, כיוון שיש לי את הקו הזה, אני לא אשבר, ככה אני מדריך לילדים שלי. אתה, אין לך את הפרק, זה טוב לך, וגם זה טוב לך, וגם זה טוב לך, וגם זה טוב לך. ואחר כך מניעה, אחר כך גם הולכים לאולם, שאומרים שזה הכשר, ומביאים איזה משגיח ככה, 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 וכשאתה אומר לו, איפה ההכשר גם הוא לא ברור כל כך, בסוף אתה מגלה שדחף מן הצד רבנות, דחף מן הצד כל מיני דברים. אתה מבינים? למה זה קרה, הדבר הזה? מרחנות. שתי, שתי. עזוב, העיקר שהעולם יהיה יפה.
מה, אוכל של בדת? זה אוכל של מסכנים, זה אוכל של עניים, זה לא אוכל טוב. צריכים לתת אוכל טוב, אוכל טוב. למה אוכל טוב? רק הרבנות זה אוכל טוב. למה בדת? לא יודע לעשות אוכל טוב, אתה חושב? ודאי יודע. רק מה? אלה בעלי האולמות המציאו את הסטיגמה הזאת, ומשם ועלה הכל רץ. מה, איזה אולם אתה עושה? אולם, יש לאכול שם. השניצל אומר לעוף, כמה זמן אתה מקרר? הוא אומר לו, אני יומיים, אתה שלושה ימים. ככה עושים דעה, ככה צוחקים. זה הבעיה שנהייתה היום. זה שקר גמור, זה לא נכון בכלל, אבל ככה זה הדיבור. ולמה זה אצלנו, למה אנחנו, סליחה, כל פעם שיש אירוע, חייבים להביא סעודות. מה קרה? סעודות צריך להביא. של מה? כל דבר, עושים הזכרה, כולם בוחרים. מה, הזכרה זה בגלל שהוא מת, כל הזכרה יכול? מאיפה זה בא? אני גם לא ראיתי שכתוב שצריכים לעשות סעודה, צריכים להביא ברכות. בעיקר, צריכים להביא בשמים, בעיקר. כך כותב בן איש חי בפרשת ותחנן, זה העיקר. לא, שום עניין לעשות סעודה, אין. שום עניין. שום עניין. ברכיות להביא. מזונות, עץ, האדמה שהכל, מזונות תביא ופנה. העץ תביא לך צימוק או תמר, אה? שום דבר, אין לו שום מעלה. זה סעודה, זה מראה כבר על בלי, לא יודע מה. לא כתוב בשום מקום שעושים סעודה. לא כתוב, אלא אם כן עושה סיום מסכת. לעילו שבת הנפטר, עניין אחר. אז זה לא הסעודה לכבוד הנפטר, לכבוד סיום מסכת. אבל אם לא, אז מה העניין? מה שכתוב שעושים סעודות, זה כתוב רק על דברים מסוימים. חוץ משבתות וחגים שיש חובה לעשות סעודה, ואם שוכח אדם רצה וחליצנו, חוזר, או יעלה ויבוא, בימים מיוחדים, לא נכנס לזה. מה שחייבים לעשות סעודה, מרן כותב, נוהגים לעשות סעודה ביום המילה, זה אחד, נוהגים, מנהג, אחד. הדבר השני שעושים סעודה, זה בנישואין, גם כתוב שעושים סעודה. אפילו בבר מצווה, אין חובה לעשות סעודה. לא כתוב בהלכה בכלל. סתם זה הכל, תעזוב, כל ההילולות האלה זה בשביל שאנשים, אני אגיד לך למה עושים את ההילולות הללו, זה בשביל שרוצים שאנשים יהיה להם קצת, איך אומרים, איך אומרים בפרסית, נפס, אתה יודע מה זה נפס? זהו, רוצים אוויר, הציבור לחוץ, מהצרות, מהבעיות, אז אומרים בוא תבוא לשם, תאכל שם, אבל זה גם נהיה מוגזם, עושים על האש ליד הציון של הרב, אוכלים טירס, זה דבר נורמלי, דבר מקובל. אדם צריך לדעת איך להתנהל. אני לא זוכר שהיו אוכלים בכלל. לא זוכר. לא זוכר את זה. לא אוכלים, לא שותים. באים, היה אצל מורנו ורבנו, אור החיים הקדוש. אתה הולך אצלו, אפילו מים לא היה. היה לפעמים האוטו הזה, היה נותן לך קצת מים. חוץ מזה כלום, הולכים ויורדים. היום הביאו לשם עוד, כל אחד מביא כבר. מאכלים כבר, אין לך הנאה משבת, למה? כל השבוע אתה אוכל כמו שצריך. אז שבת, כבר מה תביא בשבת? כתוב בשולחן, מפרשים על השולחן ערוך, בסימן רש נוטט, רש סמך, על דיני חסד שבת, כתוב שם בהלכה, שאדם שרגיל לאכול באמצע השבוע מנה אחת, אז בשבת יוסיף, יהיה שניים. רגיל לאכול שניים, יביא שלוש. היום אתה אוכל שלוש באמצע השבוע, מה תביא? ארבע? כמה כבר אתה יכול לאכול? אתה מבין? מביא את זה ואת זה ואת זה, כמה אתה יכול? אתה שם על השולחן וזורקים. כי נהיה כבר בזוי. יש חתם סופר שאומר, אני לא אוכל דגים ביום חמישי וביום שישי. שיהיה לי כיף לאכול בשבת את הדג. כך אומר חתם סופר. אתם מבינים? ערך, ערך, היו מעריכים, שעת מחכים לשבת. אנשים, היה להם בית, בבית שלהם, היו קוראים לחדר שאוכלים פה בשבת, לא סלון כמו שאתה קורא היום, קוראים לזה חדר של שבת. כל השבוע לא נכנסים לחדר הזה, בכלל, זה חדר של שבת וחגים. יודעים, היום ממתקים יועדים לשבת, ואם היו מקביעים הממתקים האלה, קוקה קולה וכדומה, רק לשבת. הם באמצע השבוע כזה שתייה. היום תראה, הוא לא מרגיש כבר, לא יודע מה זה שבת. כבר מה תביא לילד? מה תביא לו? מה תביא לו? שוקולד הוא כבר אוכל, ביסלי הוא כבר אוכל, במבה הוא אוכל. לא יודע, כל הדברים כבר אכל גמר מזמן. מה תיתן לו שירגיש בזה שבת? כבר נהיה זלזול בשבת, אבל אם עוצרים, לא בקמצנות, עוצרים את הממתקים, עוצרים את המאכלים המפוארים האלה, אז הילד אמר, בשבת יביאו לי גם דג, אמר, אה יופי, אתה רואה, כן, שבת זה, ודאי, תפאר אותו, לשיא הפאר מהדם. החברה היום, כן, זהו. אבל יש אנשים שהם עוצרים את זה, הם בחיים שלהם, בבית שלהם, הם הרגילו את עצמם שהם מתארים את השבת בצורה יפה, בצורה מכובדת, ואז השבת נראית בעיני הציבור אחרת. אבל היום לא, אוכלים, עושים טובה, שרים איזה שיר אחד, יאללה, גמרנו. נכון, גם זאת. הכל יש, כן, כבר אתה לא יודע מה זה פסח, מה לא פסח, עד שאתה רואה אנשים שקונים לחמניות. אתה לא יודע אם הלחמניות האלה, הן לחמניות עם הכשר או בלי הכשר לפסח. אישה אחת לקחה לחמניות, היא לא שמה לב בין אנג'ל לבין הלחמניות שעשו מקמח תירס.
היא הביאה לבית, לחמניות חמץ, על השולחן. בעוונות הרבים, בפסח. ואמרו לה, לא, זה לא זה. לא, חיסו את הדפי, את המקום שם, אבל נפל ללחמניות למטה, ולא הכניסו. חשבו שזה אותו דבר, למה? שניהם היו צמודים אחד לשני. למה? נהיה ככה, אבל פעם היו יודעים, לחמניות לא קיים דבר כזה. אוכלים בפסח מצות וזהו. אז הוא יודע מה יודע. אין לי דברים אחרים. אין לי. זה מה יש לי, זה מה שאני אוכל. היום הכל יש. אבל זה סוג של מרחה. הציבור לוחץ את זה, אבל זה כך. האדם בבית שלו יכול לטפל בזה. טוב. לא, אין חובה. לא כתוב. לא? אז מה, אנשים אומרים, איך אומר השדה חמד? אומרים העולם, מי שאוכל פדיון הבן, פת תעניות. בסדר, אומרים העולם. אז העולם אומר. בסדר, הרב קיבל את זה להלכה, וזה לא כתוב שען ערוך. שען ערוך כתוב את זה? אמרתי לך, שתי סעודות כתוב שען ערוך. ברית מילה וזוין. השאר לא מצאנו. סיום מסכת זה עוד הפעם, זה לא עניין של שמחה. סיום מסכת כתוב. לא בשולחן ערוך כתוב, אבל כתוב. עביד היומת טובל רבנן, בסדר. אבל סתם עושים הילול על איזה רב, מביאים עכשיו סעודות. מה העניין? לא הבנתי. יש בהסגרה של ההורים שלו, הנכדים עושים סיום מסכת. בסדר. אז בשביל הסיום מסכת, עוד הפעם, הסעודה, לא בשביל הסעודה, אלא בשביל סיום מסכת, בסדר. אבל הם עושים בשביל הסעודה. אתה הולך בכל מיני הילולות, כי ישר מוצאים לך סירים של קוגל וצ'ונט והכל. לכבוד מה אתה אוכל? לכבוד מה? מה יש כאן? כלום. מתי עדיף לאכול? אחרי הסיום או לפני? יש בזה מחלוקת. יש עושים את הסיום ואחר כך עושים נטילה. יש מתחילים את הסעודה ואז עושים את הסיום בתוך הסעודה. מה שתעשה זה טוב. העיקר תוכל, זה העיקר. הלאה, העיקר, כן. אז נחזור לעניין שלנו. לפעמים יש איזה מומים משונים בעבר המילה. אז לא יודע, אני לא מלאים אותם בשבת. בוא נהיה כזה דבר, או תינוק מהול. באמת, קשה מאוד להשיג היום תינוק שהוא מהול לגמרי, אין דברים כאלה כמעט בכלל. יש כאלה זוכים שיהיה מהולים במקצת. אז קוראים לזה מהול, אבל זה לא מהול, מה פתאום? זה ערל גמור, מחלים עליו שבת לגמרי. לא יודע אם מצוי כל כך אנשים שהם מהולים לחלוטין. כמעט ואינו מצוי בדבר הזה בכלל, בכלל, בכלל. מי יודע את החשבונות של השם ברך? אבל אדם שהוא מהול, אז כאילו הוא מוכן כבר לטהרה גדולה יותר ויכול להגיע לדרגות גבוהות. אבל טוב, מהול, מהול. כן. עכשיו, כאן הרב מביא עוד דברים, ניתוח קיסרי, שזה לא דוחה שבת. לכן יש הרבה אנשים שלא יודעים. הילד שלו נולד עם דיון תוך קיסרי, והוא הולך ומכשיל את האנשים חילול שבת. לכן בכל ברית של שבת, המוהל שואל איך הייתה הלידה, אם הייתה הלידה של תוך קיסרי, אז לא דוחה שבת. אבל ילד שהוציא אותו על ידי מלקחיים או וקום, אז זה לא ניתוח. אז זה ודאי מילתו דוחה שבת. רק ניתוח ממש מילתו לא דוחה שבת. זהו. יש ילד שנולד על ידי הזרעה מלאכותית, או הפריה חוץ גופית, אז יש עושים בזה מחלוקות הפוסקים, אם אפשר לעשות לו ברית מילה בשבת לילד קטן כזה או לא, אם יש התערבות מבחוץ להיריון הזה, זה אין התערבות. יש בזה הרבה בזה שינויים ודברים. למעשה, אין מילתן דוחה שבת, ומה הראיה? כתוב, אישה כי תזריע וילדה זכר, ואז ביום השביעי בזר עולתו. כלומר, הפסוקים סבוכים זה לזה. ללמד אותך שמי שנולד באופן רגיל, אז מילתו דוחה שבת. אבל אם לא, אז לא. אז זה מחלוקת. למעשה, עדיף שלא למול משום ספקות. בהתחלה היה הרב אלישיב אומר שימולו, אחר כך אמר שלא ימולו. היה בזה הרבה בשיטות. כל אחד שיהיה לו דבר כזה, יצריך לשאול מה קורה. בעזרת השם ברוך הוא יעזור שכולם יהיו להם ילדים בצורה מסודרת, ולא יצטרכו לסבול את הסבל לדברים האלה. טוב, אז גוי שבא על בת ישראל, כן? אז גם המילה שלה, אז מילה שלה לא דוחה שבת, גמרנו. ככה יוצא. אבל בן ישראלית שהתעברה מנוכרי, כן, זה תלוי באמא, באמא. תמאה לידה, אז מילתה דוחה שבת, הכל תלוי בזה. כן? אז זה צריך לדעת, אבל אם האמא הזו כזו בקולקלת, והיה עם גויים, אז אנחנו לא בנים מלאים ילדים של גויים כאלה, לא גויים, מומרים כאלה, בשבת בכלל, לא מתעסקים איתם. החלוטין. כן, מכשירי מילה, אז אפשר לומר שבת, לא דוחים את השבת. לפעמים הציפורן של המוהל פתאום צריכה איזה סידור כזה שיהיה. אז יש דברים שאפשר לעשות את זה על ידי גוי. כלומר,
מביא גוי שאתה תסדר את הציפורן של אותו מועל, זה אפשר. אבל אם לא תיקן לו את זה, הוא אומר, לא צריך את הציפורן. אתה יכול לעשות פריעה על ידי מספריים. נכון, לך תהילה, צריך לעשות פריעה על ידי הציפורניים. אבל אם לא אפשר לעשות מספריים, אז אחרי לא צריך לתקן את הציפורן הזאת אם אין גוי. היום אין לנו בעיה של עירוב. ברוך השם, יש עירוב בכל מקום, כמעט אין את הדבר הזה. בחוץ לארץ יש את זה יותר. לכן לפעמים שכחו להביא את הרצו, צריכים להביא את התינוק. או שכחו להביא את הכלים של המילה, מביאים את זה על ידי גוי. וזה הכי טוב. אחר כך, בעניין של לטלטל את הסכין. אתם יודעים שיש איזו סגולה, אדם שהוא אין לו ילדים, אישה שאין לה ילדים, מיד כתוב שתסתכל על הסכין של המוהל, אחר הברית מיד. אז זה המוהלים ברוך השם יודעים את הסגולה הזאת, ועומד לידו הבן אדם הזה, שהוא לוקח ממנו את הסכין במקום, הוא לא צריך אותו, רק חותר, תן לו סכין שתראה את זה אותה אישה, אז בשבת זה בעיה. אם זה בידו, טוב, אבל אם זה לא בידו, אלא כבר מניח את זה, להרים את זה בשבת, זה כבר דין של מוקצה, למה? סכין, אמרנו אתמול, סכין של מילה, הוא מוקצה מהמת אסון כיס. אנשים דואגים עליו, אף אחד לא יקח את הסכין הזה ויחתוך בזה כל מיני דברים. אנחנו עותקים בזה רק מה שצריך, לכן יש בזה שמירה. אז כל מה שזה בידו של אדם, אתה יכול לתת את זה לאישה, מסתכלת על זה, זהו. אבל אחר כך, אם כבר הניחו את זה, כבר אפשר. יש האלה לוקחים את הסכין הזה, סגולה כזו גם, לא יודע, והיו שמים את הסכין מתחת הכרית של התינוק בלילה של המילה לסגולה. כן, גם היו עושים את זה. אז זה בעיה לעשות את זה. למה? הסכין הזה לא ראוי לכלום. אז מה, הפכת אותו עכשיו לסגולה? אבל הרבה מקילים. זה, התרגלו בזה כולם, משאירים בזה ככה. יש כאלה גם נוהגים, כל מי שיש לו ברית ברוך השם, אז המוהל נותן לו את הסכין, וזה שלך הסכין. יפה, אני מנסה את הספר. אה? הספר של אלימן. של מי? של נועם מלימלך. נועם מלימלך? אה, זה סגולה ללידה. לא זה. לא, גם לזה, לברית. לברית לא יודע. אבל לוקחים את הסכין, הוא נותן את זה למוהל. המוהל נותן את זה ביד, ואז הוא נותן למוהל ואומר לו, אתה תהיה שליח לעשות את זה. אומרים, מה, מותר לתת את הסכין סתם? מילא המוהל ייקח את הסכין לעשות מילה, אבל אתה מה? אבל מה עשה כאילו בזה? אמר לו. לא נותן לאף אחד המוהל. נותן. לא, נותן לאבי הבן, אבי הבן מעביר לו את זה ישר. מוהל שיודע את ההלכה טוב. יש מוהלים שהם אומרים, אל תיגע לי בכלום, תעשה לי טובה. יש עוד דבר אחד מעניין. ככה אומרים, זה סגולה כזאת. סגולה כזו, לא יודע מה הסגולה אומרת, שאחרי שהיה חיתוך, אז לוקחים את העולה והופכים אותה. הופכים ככה. הופכים את העולה, אומרים שזה סגולה, לא יודע מה. שיהיה לו אריכות ימים, שיהיה לו זה, לא יודע מה. אז הבעיה בשבת. בשבת תהפוך את זה, אל תיגע בזה. נתן לך רשות. לכן יש מכלים להפוך, וגמרנו. ואחרי זה ישים את זה בתוך האפר, ויקח את זה משם, וזהו. מה שצריך. כמובן שעשו, אם לא מצא עפר, הולך לוקחת מאיזה עציץ. עפר זה ודאי לא יכול לקחת משום עציץ, שום עפר, מה הוא חופר בעצמו, לכן ישמור את זה עד מוצאי שבת, או שישים עפר מוכן כבר בעוד יום וגמרנו. יש שאלה גדולה, ילד קטן, שהוא ראוי למילה, אבל הוא צריך קצת איזה, עוד איזה טיפולים רפואיים. רוצים לעשות טיפולים רפואיים של לחזק אותו, כדי שיוכלו למול אותו בשבת, שלא יתראו את השבת. לא, לא חייבים. עזוב את התינוק הזה. כעת הוא לא מרגיש טוב, הוא לא מרגיש טוב, אל תנסה לתת לו כל מיני תרופות כדי למול אותו בשבת. מילתו לא דוחה את השבת. בזמן רבותינו גם היו רוחצים את התינוק, לפני הברית ואחרי הברית. ואם לא היו רוחצים אותו, היה מצב מסוכן, יכול למות. היום השתנו התוואים, עד רבה, אסור לרחוץ אותו אחרי הברית. והם לא מסכימים בשום אופן שזה יהיה דבר כזה, רק מנקים מה שצריך. לפני עזוב, אבל אחרי. אחרי לא רוחצים בכלל, זהר מאוד בדבר הזה. לכן אין אפשרות גם לחמם מים או משהו כזה בשביל לנסות לרחוץ. הדין הזה יתבטל. למה השתנו כל הטמעים. מרחם די לעולם, אמן ואמן. אמן שאומר, צעק, קדוש ברוך הוא, כל ישראל יברך ולעולם.